כתוב במדרש סיפור נפלא מאוד, שפעם רבי עקיבא ראה אדם שהוא כבר נפטר ודנים אותו באיסורים מאוד קשים. רבי עקיבא מאוד התעורר ליבו על אותו אדם, אותה נשמה שסובלת, והלך וחיפש את הבן שלו, של אותו אדם, והבן שלו לא היה אבא שיגדל אותו ולמד אותו תורה, ורבי עקיבא מסר את הנפש ללמד את הילד תורה. ואז קודם כל הוא למד לקרוא, ואחר כשהוא למד לקרוא הוא התחיל ללמד אותו את היסודות הראשונים של התורה, ואחר כך הוא לימד אותו להגיד קדיש לטובת נשמת אבא שלו. כתוב במדרש דבר נפלא מאוד, אחרי שהילד אמר פעם אחת קדיש על האבא שלו, בא האבא בחלום לרבי עקיבא ואמר לו, דע לך שאני מברך אותך שיסמכו אותך בשמיים כמו שאתה סימכת אותי. אבל אמר לו כך, ברגע, בפעם הראשונה שהבן שלי אמר לי עליי קדיש, פטרו אותי מכל עונשי, כל העונשים וכל הגזרות שהיו עליי, פטרו אותי והכניסו אותי לגן עדן. מכאן נלמד כמה שהאדם יכול לעזור לכל אחד, ובפרט להורים שלו, על ידי מצוות צדקה, לימוד תורה, אמירת קדיש. אדם פותר את ההורים שלו מגזרות ודינים חס ושלום, אם צריך להיות עליהם, על ידי שאומר עליהם קדיש. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.